אראה לכם איך עושים לק מים. צריך 2 לקים או יותר, אני בחרתי בצהוב ובברדרץ גלגל. צריך כוס פלסטיק, אני ממליצה, אבל מה שההורים מסכימים מלכלך. כלי עם מים וטמפרטורת החדר. קיסם אוזניים כדי להרים את הלק שהתייבש מהמים. קיסם שיניים או כל מה שהוא חד כדי לעשות צורות איתו על המים. ציפורן שלכם או ציפורן פלסטיק, אנחנו הדבקנו אותה פשוט לכיס המאזניים כדי שנוכל להכניס אותה אל המים בלי להכלך את היד. צריך לשים על הציפורן פלסטיק לק בסיס, או על האצבעות שלכם כמובן לק בסיס, כדי שלא יהיו רווחים שקופים. כמובן, הלק בסיס אמור להיות באחד הצבעים האלה, אחד הצבעים שבחרתם להשתמש בהם. זה דוגמה למה שעשינו. גם זה עוד דוגמה בשבילכם. עכשיו, מתחילים בעבודה. שמים טיפה אחר טיפה, צבע אחר צבע. אני התחלתי בצהוב. הוורוד הזה והצהוב הזה עושים לנו סגנון של תות בננה כזה. שימו לב איך הלק מתפשט על המים כמו שצריך. אני ממליצה כדי לא להרוס את הלק, לא לגעת במים, אלא לחכות שזה יטפטף בלי לגעת במים. עכשיו לוקחים משהו חד, כמו שאמרנו אנחנו לקחנו קיסם שיניים ונתחיל לעשות צורות על המים. לאחר שהלק בסיס יתייבש, מכניסים את הציפורן לתוך המים. לוקחים קיסם אוזניים ואוספים את הלק שנשאר. אפשר לעשות דפוק כדי שזה יתייבש. צריך להשתדל שהציפורן לא תיגע בכוס פלסטיק
כדי שהלק שעליה לא יימרח. עכשיו סירים את הלק, ככה זה יצא. בטח אתם אומרים לעצמכם, חבל לבזבז כל כך הרבה לק על כמות כזאת. לדעתי ולדעת החברות שלי, זה שווה את כל הלק שבעולם. ביי!